כן, יישר כוחם של כל המתנדבים בעבודת הקודש של תיקון הספרים, שכידוע כבוד ספרים ומצווה שנלמדת ממקורות שונים, לא רק ספר תורה אלא כל ספר. לכן מי שמתקן מדביק מצווה בידו, ואם זה בזמן השיעור שתי מצוות בידו, גם לימוד תורה גם הדבקת הספרים. והשם יברך את המתנדבים לעבודת הקודש. רק נוסיף, מי שמשתמש בספר שיחזיר. אם זה עיון קצר, שיעיין במקום ויחזיר. אם זה עיון ארוך, שיעיין, גמר לעיין, מיד מחזיר. גם סידורים וכולו. רבינו הרב ציודה על הפתק בספרייה, מי שלוקח ספר ולא מחזיר, לא יהין לקחת ספר עוד פעם. האם אפשר להתייחס לחשדות שעולים נגד מרן הרב צבי טאו? תשובה. שלוש תשובות. תשובה ראשונה, הוא ביקש שלא נתייחס, אז לא מתייחסים. נגמר. אבל מי שמת להתייחס, בלי זה הוא לא יכול ללמוד גמרא, לא רואה כלום. אז באתר סרוגים יש שני משפטים ממני, בעל כוחי. מישהו שאל אותי, עניתי לו, לא ידעתי שזה מוקלט וזה מכניסים. יכול להסתכל. דבר שלישי, אין מה לענות על השאלה הזאת, כי השאלה לא קיימת. כידוע יש הבדל בין לענות לשאלה ולברר שהיא לא קיימת. בגמרא לפעמים כתוב לא קשיא. לא שיש קשיא ואני עונה. אז אפשר להתווכח, אין התשובה. לא, אין קשיא בכלל. הרב אומר לתלמיד, למה לא באת אתמול לישיבה? הייתי חולה, הייתי עייף. אפשר להתווכח אם זו תשובה. תלמיד עונה, לא, הייתי. רק הייתי מאחורי עמוד. נכון, הוא היה מאחורי עמוד. זה לא תשובה על השאלה. אין בכלל שאלה בדבר הזה. אז ככה, יש דברים בתורה וביהדות שלא צריך תשובה, אין בכלל שאלה. עד כאן הנושא הזה. הרבה פעמים אדם שב על חטא מסוים, למרות שהוא יודע, שב הכוונה חוזר, למרות שהוא יודע שזה אסור מן התורה. האם זה אומר שאינו באמת מבין את משמעות מעשיו, לכן שב על טעויותיו? כלומר, שאם יבין באמת מה המשמעות, יפסיק לחטוא. ובשביל זה, האם צריך ללמוד על הנושא בו הוא נופל? אכן, זה מלחמת היצר. היצר גורר את האדם לחטוא. וצריך להילחם נגדו, ואין פתרונות קסם.
במלחמה נגד עשיו. וזה מלחמה לכל החיים. לא מדבר על אברהם אבינו, בסדר. לכל החיים. ולפעמים, כמבואר בשמונה קבצים, אדם צריך להילחם כל החיים על אותם עבירות שהוא עשה כשהיה ילד או נער. אותה מלחמה. וזה לא מייאש. כי זה מה שריבונו של עולם החליט לגביו, לעבוד ולמסע. וכל החיים הוא חייב להילחם. השאלה היא, איפה אדם ימצא בני ברית? גם בספר מסילת ישרים, פרק א', החיים זה מלחמה. גם בעקדת יצחק, בהתחלה, רבי יצחק הרמן, האדם נברא לוחם. אבל אפשר להיעזר בבני ברית. אלו בני ברית. כל בני ברית שאתה רוצה. להתרגש, וחברים טובים, וחשבון נפש, וליצוק על היצר הרע, ותחבולות. ספר מסילת ישרים, תחבולות. אם אדם הוא חוטא, כי הוא, לא יודע מה, אוכל יותר מדי, שיוכל, שיבקש חבר להשגיח עליו. טוב השנה מן האחד. אבל העצה המרכזית, זה מה שאומר השואל, זה השכל. כמבואר בדרך עץ חיים לרמח"ל, שמודפס בסוף מסילת ישרים, שהוא הקדמה לספר כלך פתרי חוכמה. שאם אדם היה לו תורה, לא רק שהיה מתגבר על היצר הרע ולא חוטא, אלא היצר הרע בכלל לא היה מגיע. אבל בשביל זה צריך ללמוד הרבה. זה הרכבת. השכל, הרצון והיכולת. זה לא מספיק להבין, צריך לרצות. אני מבין, אבל אני לא רוצה. אז תבין עוד ועוד ועוד ועוד, עד שזה מזיז את הרצון. אני רוצה, אבל אני לא יכול. הסימן שאתה לא רוצה מספיק. תרצה עוד ועוד ועוד. אבל זה מה שאני רוצה. אז תלמד עוד ועוד, זה מזיז את הרצון וזה מזיז את היכולות. כמו שהעגלה השקוע בבוץ ולא מצליחים להוציא, מושכים ומושכים ומושכים, קשה מאוד עם הסוסים, ובסוף היא יוצאת. או הרכבת, שכבד מאוד, היא מחליקה על הפסים, הקטר אין לו כוח, אז מוסיפים עוד פחם לקטר, עוד פחם לקטר, עוד פחם, ואז הקטר מתחיל לזוז. כדכתיב, בתחנה בבאר שבע עמד קטר, ומספרו 70,414. קטר קיטור ישן, קטר קיטור תשוש, עמד בתחנה ואלה עשן. שיר מפורסם, מי שגר בבאר שבע יכול לבקר במוזיאון של הרכבת וירצה, יראה את הקטר 70,414. ולכן צריך להוסיף עוד שכל ועוד שכל ועוד שכל. האם להוסיף בנושא הזה, או אין נפקא מינה? גם וגם.
צריך ללמוד על הנושא הזה, עוד פעם ועוד פעם. פעם ביום. פעמיים ביום. ויחד עם זה, בכלל לימוד תורה. מרומם את האדם כלפי מעלה, אז יש יותר כוח נגד היצר הרע. זה לא משנה מה הוא לומד. כי הוא עסוק בדברים רוחניים, מוסריים, משפטיים, אמוניים, אלוקיים. אז הוא מתמלא גבורה ועוז. אבל אם הוא רואה שהוא תקוע בעבירה מסוימת, צריך להקדיש תשומת לב לעבירה הזאת. לעשות חשבון נפש כמה פעמים ביום על העבירה הזאת. ולעמוד על המשמר. כי ראה, הוזהרת. ומעשה במלך הרם, שתמן לנו מלכודת. שכשנעבור שם, יחסל. אמר אלישע הנביא למלך יהורם, תיזהר, יש שם מלכודת. מערב. הוא לא היה בטוח, בדק, יש מערב. טוב, מלך הרם ראה, זה לא הלך. שם מערב במקום אחר. שוב הודיע אלישע הנביא למלך. ושוב מה קורה, בסוף התעזבן, מלך הרם. יש פה בוגד. אמרו לו, אין שום בוגד. זה אלישע הנביא, הוא מודיע את הכל. עכשיו אני יודע את הפתרון. אני אתפוס את אלישע הנביא. קוראים לזה אידיוט. אם אלישע הנביא יודע איפה אתה תומן מערב, אתה חושב שהוא לא יודע שאתה רוצה לתפוס אותו. לא באמת, זה אידיוט אחד. על מה דיברנו? כן. אז אלישע הנביא מזכיר אותו. אז אדם שיודע שהוא מועד לחטוא בדבר מסוים, הוא צריך לעשות תדריך לפני הקרב, כמו בצבא. חבר'ה, עולים על הזחל, אם יורים מימין, אתם יורים משמאל, אם יורים משמאל, יורים מימין, לא להירדם על הזחל, נותן הדרכות. כל בוקר אותה הדרכה, עד שיוצא לנו מן האף. אבל הוא צודק. כי אז, כשזה קורה, הכל בסדר. ומעשה, שהייתי במילואים, היינו שתי מחלקות מתחלפות. ובמחלקה השנייה, היה חייל קטן, מסכן, מוזנח, דתי, לא חכם, חנון, וזלזלו בו. זה לא אני, זה מחלקה שנייה. זלזלו בו. שם כל החבר'ה הפגינו כאילו כל אחד הפיל 4 מטוסים והטביע 8 צוללות. גם הלכו עם 2 כפתורים פתוחים. הכל סגור, חנון. כפתור אחד, חנון. 2 כפתורים, 3 כפתורים. זה גיבור. גם לא אמרו, סליחה, אפשר לקבל את המרק? חבוב, תעביר את המרק. זה גיבור. גם הלכו עם החגור, לא פה במותניים, למעלה, בשקע, אלא פה. כי זה משדר שאתה מהמערב הפרוע הולך עם החגור פה. והיא היום, הם יצאו לסיור, והייתה בזוקה מאולתרת על הכביש. היה חוט, פח, בזחל, הזחל הושתק, ומחבלים הסתערו משני הכיוונים, והחבר'ה בפנים היו קפואים, לא ידעו. והחייל הזה, שעמד אחורה עם נשק אוטומטי כבד,
כי תמיד זה דופקים את החלשים לזחול קם, וחיסל את כולם, והתיישב וחזר. הם חזרו, העירו אותי באמצע השינה של צדיקים, וסיפרו לי הכל. הם למדו שיעור מעניין, האנשים האלה, שהקדוש ברוך הוא יראה, היה לו מקלע, מקלע זה כזה כזה, הקדוש ברוך הוא יראה ללבב ולא לעיניים. אז צריך להתכונן. יש חוט, אתה לוחץ את החוט, זה יורה. תסתכל אם אין חוט. אז אדם יודע מה אבונותיו, ולכן הוא מתקס עצה מראש. מה אני עושה? אני באמת רוצה להתגבר על יצר, או סתם אני אומר? לא, אז צריך ללמוד. עד שאני שונא אותו, שנאת מוות. אדם יכול אפילו להכין לעצמו קרטון קטן. אלה עבירות של היום שמחכות לי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. העבירה הזאת ברבע לשש. העבירה הזאת בשמונה. העבירה הזאת ב-21. העבירה הזאת ב-21:15. הכל מסודר במלחמה. היהודים ברוסיה, אלם פנקס, רשמו על הפנקס. וגם דוח על הפנקס. קראו לזה דרכון. למה? כי זה דרכון לעולם הבא. אדם יבוא לעולם הבא, יגידו לו שם, מה אתה בא לעשות פה? יש לך אישורים? הנה, פנקס, כנס. הוא מעשה ברב ברוסיה, שנעצר על ידי המשטרה. כי אז ברוסיה היו הרבה פלחים, ולעבור מפלח לפלח, לייצר דרכון. אמר לו, דרכון שלך. נותן לו את זה. ממש, מה זה? זה דרכון לעולם הבא. בסדר, תבוא, תבוא. אז אדם, אליי, אבל לא לשכוח את הדרכון בשירותים או במקלחת. זה לא מספיק לכתוב חדרג, חדרג, חדרג. המעיין ימות וכו'. לכן, בוודאי, יש הרבה נשקים נגד היצר הרע. אבל השכל, המחשבה, הלימוד, הוא הלוחם הראשי. ספר מסילת ישרים, יתבונן. אז זה נכון. אם האדם עדיין חוטא, זה אומר שהוא באמת, הוא לא מבין את משמעות מעשיו. הוא לא מבין בכלל למה הוא בחיים. הוא לא מבין מה יהודו פה. הוא לא מבין מה זה מצווה עבירה, הוא לא מבין מה זה רצון השם. הוא לא מבין למה הדבר הזה חמור. צריך להקדיש לזה מחשבה. אז יש דיון אם זה ביטול תורה, זה לא ביטול תורה. עיין ספר נפש החיים, בשער, שכחתי איזה, רביעי, שדן בזה. אבל אפשר למצוא זמנים שממילא לא לומדים. מחכים למטה, לא יודע, לא זה, במקלחת אפשר חשבון נפש. בשירותים לא, כי זה דברי קדושה. במקלחת אפשר, יש הרבה הזדמנויות. כשהייתי ילד, הדוד שלי לקח אותי למקווה בערב יום הכיפורים. והיה תור קילומטר, אז הוא התעצבן על אחי, למה יש תור כזה גדול? אז הוא אמר לו, מה אתה ממהר? מה אתה ממהר? ווס, ווס, אתה ממהר היום. מה יש לך לעשות היום? אמר, יש לי לעשות תשובה. אה, לעשות תשובה. תפס אותו, זרק אותו בפינה ואמר, תעשה תשובה. מה, אי אפשר לעשות תשובה? בתור, להעמיק ואוכל. אם לא רצה לשאול שאלה. זה שאלה טובה, לא יודע מה זה קשור. על כל דבר. הרב אומר שגם כשאדם יותר לומד, אז יותר הוא... אה. אתה רואים שזה דווקא הפוך.
קודם כל, אתה מתרשם שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו? ככה אתה מעליב את הרב צוברי, את הרב צרויה, תרשום אותו. תראה, עכשיו, הרב זל, חבש פאר, דרוש זין, אדם גדול, אצלו הכל גדול. יש לו יצר טוב גדול, יש לו יצר רע גדול. הרי הכל גדול. גם עם ישראל בספר אורות, גדולים אנחנו. גדולו, גם גדולים, משובותינו, טעויותינו. וגדולה, זה, וגדולה, גדולים נחמתנו, הכל גדול. אז האדם הגדול הזה, הוא צריך להשתמש בכוחות הגדולים לעבודת השם. אם הוא לא משתמש לעבודת השם, אין וקום. הבורק אין בו מים, אביב נחשים וקרבים. אז הוא נתקף ביצר הרע גדול. יותר גדול מאחרים. כמו ירבעם בן נבט, שהיה תלמיד החכם הכי גדול של עם ישראל, יחד עם הנביא אחיה השילוני. אבל הוא נפל, אבל הוא עדיין גדול. אז הוא עשה דברים גדולים, נוראים ואיומים. כי הוא גדול. לכן, האדם שיש לו כוחות גדולים, והוא לא משתמש בהם לעבודת השם, הוא עושה עבירות גדולות. מי שיש לו כוחות קטנים, הוא עושה מצוות קטנות. הוא לא עושה מצוות קטנות, הוא עושה עבירות קטנות. מי שנוסע על אופניים, זה נוסע. נופל מהאופניים, נפצע וזה. נוסע במטוס, זה ליגה אחרת. נופל מהמטוס, זה גם ליגה אחרת. זה הכוונה. כבוד החברו יצרו גדול ממנו, אם יש לו רפיון, אז הוא בסכנה, כמו הטייס. בשביל רגע הוא נרדם על ההגה, וזה לא מקנה. אז הוא צריך לעמוד עוד יותר על המשמר. כי אם הוא נופל, הוא נופל, הוא עלול ליפול בגדול. חנניה בן עזור, נביא, נפל, נביא שקר. יוחנן בן גדול, כהן גדול, 80 שנה, נפל, צדוקי. אלישע בן אבויה, תלמיד חכם גדול, נפל, זה קיצץ בנטיות. נגמר. כי הם היו באמת אנשים גדולים מאוד. הרב קוק אומר, בגרת ישו הנוצרי. גאון גדול הבן אדם הזה. מוכשר מאוד. נפל. אז תראו לו, אנו נפל. זה לא שהוא נפל, שכח ברכת המזון. אשלה אומר לגבי חנניה בן עזור שהתפתחו מידות רעות. המידות הרעות אורבות לאדם. הוא צריך לעמוד על המשמר בגלל שיש לו גוף. אם הוא לא עומד על המשמר, המידות הרעות אוכלות אותו והוא גמור. שחררתי גם קורח, בעל רוח הקודש. והרמב״ם בשמונה פרקים, פרק ד', משה רבינו קצת נרדם בשמירה, כעס. כעס זה עוד לא אומר שהכל יתמוטט, הכל יתפרק, אבל הוא לא היה צריך לחוס. אבל הוא לא, קצת, רגע, שנייה, חוסר תשומת לב, חוסר בדיקה יומית, אומר הרמב״ם. אז הוא נפל. כי אנחנו הצבנו אותו, ואיך שהצבנו אותו. ואז בסוף הוא התעצבן.
אבל אם היה, אומר הרמב״ם, שם אורחותיו, זה מאמר חז"ל, כל יום, זה לא היה קורה לו. אז האנשים הגדולים, הם לא נופלים בן רגע. נשחק, נשחק, נשחק. טוב, עד כאן מלחמת היצר. חזק ואמץ.